עושה את הדברים הכי מדהימים שאני אי פעם ראיתי. לבעלי יש את הידע השיווקי והאנרגיה למכור את הזרים המדהימים שלי. פחליס בשבילי זה... קודם כל זה הבית השני. כמובן פרנסה. זה חלק ממני. תחרות. דבר שאני מאוד אוהבת. לקוחות. אני עושה אותו המון זמן. איכות. זה לעבוד עם הבעל. זה הכל בשבילי בעצם. זה הכל. התחלתי להשתמש בגוגל אדוורדס לפני שנתיים. התחלתי לשוטט בכל מיני אתרים. פתאום התגלה לי מודעה. בוא ללמוד איך עושים גוגל. לחצתי על המודעה, הגעתי לחברה, עשיתי אצלם קורס, הפנמתי, הבנתי, וכמובן שהתחלתי לרוץ. תבינו, העסק הזה בעצם לא עבד. לא עבד. עד לפני שנתיים הדבר הזה לא עבד. וכבר חשבנו כאילו לסגור את החנות הזאת. הגילוי של האדוורדס פתח לי עולם ומלואו. את רואה שיש עלייה במחירות, את רואה שיש יותר כניסה של אנשים לחנות. יש לי היום כלי ביד. שאני יכול באמצעותו להגיע לכל מקום. לא רק בארץ, גם בכל העולם. אנשים מסתכלים על האתר שלי, זה בעצם החלון ראווה שלי, התצוגה שלי, של החנות פרחים הזאת. זה פשוט הביא לי עוד פרנסה לתוך העסק. מאז שגיליתי את הגוגל אדוורדס, הורדתי את כל הפרסומים שלי מכל מקום אפשרי. במקומות אחרים, הכל סטטי, הכל עומד. בגוגל אדוורדס אני יכול לבנות מודעה לכל מקום, כל אירוע או לכל חג שיש. אתה לא מחויב לכלום. אתה יכול להפסיק את המודעות מתי שאתה רוצה, שאני בחיים לא אעשה את זה. ויש תוצאות. יש תוצאות, זה הכי חשוב. באיזשהו יום אני מקבל טלפון מלקוח. שלום, שלום, איפה אתה נמצא? אמרתי לו, ברחוב יהודה הנשיא. הוא אומר לי, מעניין, אני גם גר שם, ואני אפילו לא ידעתי שיש פה חנות פרחים. מסתבר שהוא מצא אותי דרך מודעה של גוגל אדוורדס, שזה לקוח שגר ברחוב שלי ולא ידע בכלל על קיומי. שזה פשוט דבר מדהים.